נעשה סמיילים. כן. כשהמציאות הישראלית ממשיכה להכות בפניהם של יהודים וערבים בעוטף עזה ובעיר התחתית בחיפה, בגן הזה הילדים נחשפים למציאות אחרת, למה שאולי היה יכול להיות כאן, אילו הדבר היה תלוי בילדים עצמם. רלי או בסיל? של מי התור עכשיו? יופי. בוא בסיל. תעמוד. עם הברך. יפה, כל הכבוד. خذي يا سميرة، خذي جبت لك تمر وقمردين، جبت كل هذول الأشياء لرمضان. בגן הדו-לשוני בבית ברל חגגו את חג השבועות ואת תחילת צום הרמדאן באותו יום, ביחד ולא לחוד. זה קרה בדיוק ביום שבו התחדשה הלחימה בעזה. כל ילד נכנס לגן עם סל. עשינו קודם כל את החגיגה של השבועות, רקדו הילדים עם כל אחד עם הסל שלו. אחר כך שמנו את הפנוס של רמדאן, נשארנו את השיר של רמדאן. כשביקשנו להביא תן מלא בפירות ומעדן, אני חושבת שלהורים הערבים היה מאוד לא פשוט להכין ביום ששומעים החדשות על כל מה שקורה בעזה. להגיע בבוקר באותו יום קשה עם כל הדיווחים ברקע, ולחגוג עם הילדים ולרקוד איתם את הריקודים ולחבק אותם, לדבר איתם. זה לא קל, אבל עושים את זה כי זה מה שהילדים זקוקים. יש פה? אז איך עושים את זה? איך מצליחים הורים לילדים יהודים וערבים לנתק עצמם מהתמונות של הרוגים בעזה, של ילדים מפוחדים ביישובי עוטף עזה, של הפגנות אלימות ושל קריאות נאצה גזעניות? شو اسم أبوك؟ קרים. קרים. איך יוצרים סביבה כמעט סטרילית, בלי דעות קדומות, בלי האשמות ובלי מנצחים ומפסידים. כשהילדים גדלים, השאלות נעשות יותר קשות ויותר מורכבות. וכמובן שהילדים יותר מבינים. בגיל הרך, הילדים פחות עסוקים בזה. פחות שואלים שאלות כאלה. המבוגרים עסוקים בזה בלי קשר לגיל של הילדים שלהם. מה קורה עם ההורים כשהמציאות בחוץ משנה את פניה? אנחנו מדברים אחד עם השני. אנחנו פותחים את הדברים. כלומר, אין כאן עניין של אוקיי, כל אחד יישאר עם הדעות שלו בבית שלו. לא. אנחנו מדברים על הדברים. וגם בצורה מאורגנת וממוסדת. של ממש מפגש שכל ההורים מוזמנים אליו, יושבים במעגל עם מנחים. מעיין ויתקון מגן חיים ונאי מנסור מטירה הן חברות מהגן. הן גרות סמוך זו לזו, אבל מה שגישר על הפער המנטלי הוא לא הקרבה הגיאוגרפית. החיים הדו-לשוניים בגן משפיעים לא רק על החיים של הילדים והחינוך שלהם, אלא מצליחים להשפיע גם על מעגל רחב יותר בסביבה של הבנות. איפה מה שיחקנו? כך גם ההורים, בעיקר האימהות, מוצאים עצמם בקשרים חבריים חדשים שלא היו קיימים אילולא הגן הזה. לא הספקתם בסוף ללכת לרמדאן מרקצה? בסוף לא. לא, חבל שזה לא נמשך כל החודש. כן, כן. האמת שזה חתיכת הפקה. שנה הבאה? כן, בטוח. ביחד. אני חושבת שאנחנו מתחילים ויוצרים משהו שהוא מתבקש מאוד עכשיו, אבל בעוד כמה שנים הוא בהחלט יהיה מתבקש עוד יותר. אין שום סיבה שילד יהודי לא יכיר ילדים ערבים, ולהפך, זה החיים שלנו. ככה זה צריך להיות. זה שילדה יהודייה מחכה לראות את הירח של הרמדאן ולדעת שהוא מתחיל, והילדים הערבים שמחכים להתחפש בפורים, ככה זה צריך להיות, ביחד. אקטר עיד בתחבי, אנו... חג פורים. אנג'אד? איזה חגים של הערבים את מכירה? מין אנה הסה? גן אחד, שתי גננות, ערבייה ויהודייה, וכל אחת מדברת בשפתה. הן לא מתרגמות, אלא משלימות זו את זו, והילדים פשוט קולטים. היה לו כובע על הראש? ומה היה התפקיד שלו בעצם? שיקומו ויאכלו ארוחה של רמדאן.
מעבר לערך החינוכי לשימוש בשתי שפות בגיל כה צעיר, יש השפעה של ממש על תפקוד המוח, והדבר הזה כבר הוכח מדעית. בהתחלה היה קצת קשה לראות את הילדים, לא יכולים לדבר איתי רק עברית, אני רק ערבית מדברת בגן. אחר כך התחילו לדבר ערבית. וזה כיף להגדיל ילד לשפה חדשה לו ולמשפחה שלו. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. רמה מנסור מטירה כמעט בת 6, כבר יודעת לכתוב את שמה בעברית ובערבית. הילדים בגן לומדים הרבה מעבר לעוד שפה. בגן הדו-לשוני, התרבות של האחר תופסת מקום חשוב, והילדים כמו ההורים לומדים על משמעות החגים והמסורות, כשכל אחד שומר על זהותו. הייתה ביקורת מצד המשפחה, חברים הקרובים, על זה שאת שולחת את הילדה לגן דו-לשוני? בהתחלה כן. רוצה שהבת שלה תהיה יהודייה, הבת שלה הולכת ללמוד תנ"ך, לא לומדים שם דתות. אז לאן היא בדיוק שולחת את הבת שלה? היא סתם רוצה לעשות רושם, כי זה גן סוג של פרטי כזה. זה התחלה של שינוי. אמנם עם ילדים קטנים עכשיו, אבל תחשבי על תיכון, נגיד, כמו בירושלים. את רואה, את מדברת עם ילדים בוגרים, עם ילדים שרואים את כל התמונה, שמכבדים את שני הצדדים, שמשתתפים בצערם של שני הצדדים. אז את רואה חיים, אלה החיים. 1, 2, 3. בזמן שהגננת שענז צמה ברמדאן, שחר הגננת נמנעת מלאכול לידה מתוך התחשבות. המודל הזה של חינוך דו-לשוני פועל כבר 20 שנה תחת עמותת יד ביד של הורים ומחנכים. בירושלים, בגליל, בחיפה, ביפו, בבית ברל ובכפר קרא. כ-1,800 תלמידים בחלוקה מאוזנת של יהודים וערבים. ב5 השנים האחרונות יש גידול עקבי של כ-15% ברישום תלמידים. רק בשנה האחרונה היו 800 ילדים ברשימות המתנה. ודווקא השבוע, כשהרוחות התלהטו מחדש וריחות מלחמה התפזרו באוויר, במרכז כפר סבא התקיים אירוע לרישום ילדים לחינוך הדו-לשוני לשנה הבאה. מי שחששו שאיש לא יגיע, התבדו. העניין בחינוך הדו-לשוני גובר מאוד בשנים האחרונות, וההתלבטויות של ההורים אינן קשורות למצב הביטחוני והפוליטי, אלא בעיקר לשיקולים לוגיסטיים. המרחק, הנסיעה, מי ייקח אותה בבוקר, זה בעיקר מקור ההתלבטות. ברגע שמישהו מילדות לפחות לומד שיש עוד אנשים באזור שלו, זה יותר קל. אני לא למדתי ככה. מבחינתי ערבים היו דבר רחוק ומפחיד. מהגיל הכי צעיר שאפשר, כבר להתחיל להשריש את העניין הזה שכולנו בני אדם, אין בינינו הבדלים, אנחנו שווים, למרות שכל אחד בפני עצמו הוא אינדיבידואל. לחינוך הדו-לשוני אין שום יומרות להביא שלום או לפתור את הסכסוך בין העמים. יוזמיו אומרים כי מבחינתם זה ניסיון לתקן את מה שרואים בחדשות כמעט בכל ערב. הם מאמינים שאת המציאות בין הערבים ליהודים במדינה אפשר לשנות. הרבה פעמים אומרים לי, מה, הילדים גדלים בבועה? ואני אומרת, לא בועה, חממה. אני לא מחפשת עכשיו שתקום מדינה ולא יודעת מה. אני מדברת על לחיות ביחד, כי בתכלס, האנשים הפשוטים, הרגילים, זה חיים ביחד.